אז מה קורה חברים? ואנחנו עומדים לעשות פתיחת לקי בלוקים, ובוא נתחיל מהבייס של איתן אח שלי. אז יאללה איתן, תתחיל לפתוח. בוא נראה מה יוצא מהראשון. אוקיי, יצא הכלב. זה לחיץ אותי נורא. הבאגים האלה הראו לי כאילו זה היה על הקאסה. זה כל כך לחיץ, אתה לא מבין. הייתי כולי צמרמורת. טוב. יצא טרלליטה טרללה. איתן, יצא מקלדת. טוב, בואו נעלה לקומה למעלה. יאללה. נראו מה יוצא. אוקיי. למה יצא לך כל כך הרבה טילונים? יפה. אוקיי, יאללה. טוב, יאללה, בוא נראה. טוב, בוא נעלה למעלה. אוקיי, יאללה. אלסיו. טוב, בואו נבדוק את הלוס לקי בלוקס. אני רק רוצה להראות לכם שאנחנו באמצע לוס אורקליטוס. אנחנו באמצע אירוע, אז רק שתדעו, אנחנו עשינו את הכל הזה בשביל... אוקיי, עכשיו בואו נעבור המשתמש השני של איתן בשביל לאחסן כמה שיותר לקי בלוקס. אוקיי, אז הוא הולך לפתוח. ולאח שלי היה לוס מוביליס, הוא נתן לו בשביל לקנות. חשבתי שיצא לוס סייפין הזה. למה רק המיתיק? זה טוב. איתן תפתח לי. אנחנו מתעכבים איתן ויש לנו זמן לסרטון הזה. יופי. עכשיו שני זומבי, ספוקי פמקין, לקי בלוק יאללה, זה לא עושים מוטציה של סמיני ספיידריני. לוס בומביניטוס. יאללה. גורילה וטיל. טוב, עכשיו בוא נעבור למשתמש שלי שיש לי קצת לקי בלוקס, ובסוף אנחנו נפתח את הסיקרט לקי בלוק שיש לאיתן בבייס. יצא לנו רק אחד. יאללה, בוא נראה. אני טיפה חונק, אבל סליחה אם זה... אוקיי. יצא לנו הטיל. בוא נראה מה יצא פה. לוס בומביניטוס. אוקיי. אוקיי, והאדמין לקי בלוק. אלסיו. טוב, עכשיו לאן נעבור?
מה לא פתחת? אוקיי, חזרנו. לוקח למשתמש שלי זמן, אז אני אצנזר את זה לשורטס. את הפתיחה של המשתמש השני. יאללה איתן, תפתח. תפתח. בעזרת השם נעשה ונצליח. הלוואי שיצא לנו משהו טוב. הלוואי. בעזרת השם. יאללה. איתן, תפתח. הצופים מחכים. אוקיי, אנחנו עכשיו הולכים לפתוח. רגע, איתן. פתח. אל תגלה לי מה יוצא. גם אתה לא רואה. פוטוספוט. פוטוספוט, חברים. יצא טריפה. חברים, יצא לנו פוטוספוט. זה 20 ומשהו נדירות. בינתיים יש את כל הברנרוטים הגרועים האלה, אבל לא נורא. אני גם אמחק את הלסיו שלי, ושיהיה לכם אירוע שיהיה לכם אירוע מוצלח ולהתראות.